שלום עליכם, אנחנו נמצאים ברוך השם בסייעתא דשמיא ערב שבת לך לך. אם נתבונן נראה את ההבדל בין הפסוק אצל פרשת לך לך לבין פרשת נוח, נראה שיש הבדל. פרשת נוח נאמר אלה תולדות נוח, נוח היה במנוחה. פרשת לך לך נאמר לך לך, כך נאמר לאברהם, לך לך מארצך ממולדתך. הקדוש ברוך הוא מצווה את אברהם אבינו לנוע, ללכת, ואברהם אבינו עושה את רצון השם. אפשר לומר שזה ההבדל בין עם ישראל לבין הגויים. אצל עם ישראל יש מצוות ואהבת לרעך כמוך. עם ישראל בישנים, רחמנים, גומלי חסדים, ראשי תיבות גבר, תהיה גבר, גומל חסדים, בישן ורחמן. ואילו בני נוח, אלה תולדות נוח, דואגים לעצמם. אצל עם ישראל יש גמחים, יש עזרה הדדית, דבר שאנחנו לא מוצאים אותו כל כך אצל הגויים. יש אצל הגויים ארגוני חסד, אבל זה לא כמו אצל עם ישראל. אצל עם ישראל יש גם ארגונים קטנים, בכל מקום שהוא יש אנשים שמקימים גמחים ועושים כל מיני דברים נפלאים. אנחנו אומרים בתפילה, בברכה הראשונה, מלך עוזר ומושיע ומגן, ואחר כך אנחנו אומרים ברוך אתה השם מגן אברהם, וזה נאמר על הברכה ויהיה ברכה, ומחזל בך הכל חותמים. ככה מתייחסים גם לדבר בגמרא במסכת יבמות סמרגים על עמוד א', שנברכו בך כל גוי הארץ, שבידו של אברהם אבינו נמצאת הברכה. עד עכשיו אני מברך כי בכל הקדוש ברוך הוא נתן את הברכה לעם ישראל, נתן את הברכה לאברהם אבינו. פה צריך להבין כמה דברים. למה נאמר דווקא אצל אברהם מגן אברהם? למה לא נאמר מגן יצחק? למה לא נאמר מגן יעקב? וגם, מה זה מגן אברהם? כל התפילה זה האל הקדוש, הופך חולים. כל התפילה, ברך השנים. כל התפילה, שומע התפילה. הכל זה לקדוש ברוך הוא. מה זה מגן אברהם? ומה זה העניין? מלך עוזר ומושיע ומגן. מה זה עוזר? מה זה מושיע? מה זה מגן? ולמה מסיימים ברוך אתה השם מגן אברהם? למה לא מסיימים ברוך אתה השם עוזר אברהם? למה לא מסיימים ברוך אתה השם מושיע אברהם? למה דווקא מגן אברהם? אולי היה צריך לסיים ברוך אתה השם עוזר ומושיע ומגן, כמו מלך אוהב צדקה ומשפט. גם צדקה וגם משפט. זה צריך אריכות גדולה. אנחנו נקצר קצת. עוזר, ראיתי בספר אוצר התפילות, עוזר זה שמישהו עוזר לך. מושיע זה הצלה לגמרי. בלי עזרה מבחוץ. מגן זה כבר דבר יותר גדול. מגן זה טריס. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו בפרק ט"ו פסוק א', שהוא נגלה במחזה, אל תירא אנוכי מגן לך. מגן זה דבר שגורם שהדבר בכלל לא יגיע, הצרה לא תבוא. שם דובר, ככה מסבירים ברש"י על פי חז"ל, שמדובר אחרי מלחמת ארבעת המלכים, שהוא ניצח במלחמה ואז הוא חשש שמאנה כל מזכירותיו. אומר לקדוש ברוך הוא, אנוכי מגן לך. מגן זה כמו מגן במלחמה, שהדבר הרע לא יגיע. עוזר זה עוזרים לך, ישועה ישועה לגמרי, ומגן זה מגן לפניכם. אז מה הייתה גדותו של אברהם אבינו? מופיע באבות דרבי נתן ההבדל בין איוב לבין אברהם. איוב היה גם איש חסד, היה מגיע לברוכים, היה נותן להם אוכל, שואל אותם, אתם רוצים בשר? קחו בשר. מה אתם אוהבים לחם? קחו לחם. אומר המדרש באבות דרבי נתן, פרק ז', אות א', אומר המדרש באבות דרבי נתן, אברהם אבינו לא היה ככה. אברהם אבינו היה מחפש אורחים.
אברהם אבינו היה בונה מקומות שיכולו האורחים להתארח. אברהם אבינו היה מגיע אל הבורח, נותן לו בשר. לא שואל אותם אם הוא אוהב בשר, נותן לו בשר. אברהם אבינו נותן לו חיטים, לא שואל אותם אם הוא אוהב חיטים. אברהם אבינו היה מלמד את האדם לאכול בשר. בשר זה דבר טעים. זאת אומרת, אברהם אבינו הוא החסד, הוא התגלות החסד. הוא יסוד הבריאה. הבריאה היא חסד. אברהם אבינו נתן מעבר לדבר הרגיל. אנחנו אומרים, לא טוב להיות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. הקדוש ברוך הוא ברא עוד בריאה שקוראים לה אישה, חווה, ברא עוד בריאה כדי לתת לה. בריאת האישה לא נבראה בשביל שאדם יבוא לידי סיפוקיו, אלא הבריאה הייתה כדי לתת. ולכן כשאברהם אבינו רואה שלוט בן אחיו נשבע, הוא הולך ונלחם בשבילו. הוא לא חושב רק על עצמו. חסד זה נתינה, זה מחשבה על הזולת. אומר הרמב״ם במורה נבוכים, חסד זה לתת יותר ולתת למי שלא מגיע. רחמים זה שאני רואה אדם מסכן, אז אני בא לעזור לו. אנחנו נקראים בני אברהם אבינו, כי אנחנו צריכים להיות בעלי חסד, לתת. כל יסוד של חיי משפחה זה לתת. אם אני נכנס למשפחה בשביל לקבל מאשתי, נגמר הסיפור. אם אני נכנס לאיזשהו תפקיד לקבל ולא לתת, נגמר הסיפור. אם אני נכנס לאיזה תפקיד רוחני ואני נכנס לקבל ולא לתת, נגמר הסיפור. זה יסוד הבריאה. לתת ולתת ולתת. ולכן נאמר, מלך עוזר משה המגן, שהקדוש ברוך הוא עוזר ליהודי בכל המצבים, גם בעזרה, גם מושיעה וגם מגן, אבל הגדלות היא מגן אברהם. זה היה אברהם אבינו, זה היה בלתי רגיל אצלו, שבכלל לא היה לו חיים פרטיים. פעם אחת בא איזה אברך אחד לביתו של מרן הרב קוק זצ"ל בערב שבת, לפני שבת, הוא חיפש נפט. אצל מי הולכים לחפש נפט? הוא הולך אצל אדם רגיל, ערב שבת לחוץ. הוא נכנס לבית, פוגש את ביתו של מרן הרב קוק זצ"ל, שהייתה קלתו, שואל, האם אפשר לקבל נפט? הסתכלה עליו האישה, אצל הרב קוק לא שואלים שאלות, אצל הרב קוק לוקחים, זה בית פתוח לכלל ישראל, זה חסד, זה נתינה, זה גדלות, שהשם יזכנו להידבק ממידתו של אברהם אבינו, איש החסד, שהקדוש ברוך הוא יעזור וישמור עלינו, מגן אברהם, שהקדוש ברוך הוא יעזור שאנחנו נהיה כמו מגן אברהם שישמור עלינו, שנזכה לעשות חסד אחד עם השני, מתוך אהבה, אחווה, שלום ורעות. יהיה שבת שלום ובשורות טובות. שיטת הסימנים, השיטה שתהפוך את הלימוד שלך לבלתי נשכח. מופץ חינם, להזמנות ותרומות תתקשרו עכשיו 052-5994-724.